שלום, שמי חיה מאיר. אני לומדת במכללת דוד ילין בירושלים. אני משובצת בקבוצה 7, והנושא שלי הוא האחר הוא אני. אני בחרתי להתמקד בתת נושא קבלת האחר, מאחר ואם בני האדם היו חושבים קצת על אנשים אחרים, במקום לחשוב תמיד על עצמם, העולם היה מקום טוב יותר. עם מי שדומה לי אני מזדהה בקלות ואוהב לשחק, אבל מה עם מי ששונה ממני? מה עם הילדה עם המשקפיים ומכשיר השמיעה? מה עם הילד הכי נמוך בכיתה? האם ילדים ממדינה אחרת או תרבות שונה הם ילדים כמונו? אנו חייבים להיות מודעים לבעייתיות של לקבל את השונה בקרב החברה ולהביא למודעות שבני האדם שונים זה מזה וחשוב לקבל אותם כשווים. למרות השוני, אנחנו כולנו שווים וצריך להתייחס לכולם באופן שווה ועל ידי כך ניצור חברה מתוקנת ומגובשת יותר. בחברה הישראלית ובעולם בכלל אנו חשופים לסוגים שונים של שונות במראה החיצוני, בצבע עור, בלבוש, בגובה, בהתנהגות, ביכולות, בהפרעות ובנכויות, ותמיד יש להדגיש את הצדדים החיוביים האחרים, האישיות או הדמות שהשונות מזמנת.